אחיי ורעיי, מוריי ורבותיי, אנחנו נמצאים בשעה קשה מאוד מאוד לעם ישראל. שעה שאויבינו הרגו, שחטו באלפים של עם ישראל. הלב שלנו נשפך כמים. השם יעזור בעזרת השם. מה שצריך זה תפילה, להתפלל לבורא העולם, שיגיד די לצרותינו. כתוב בפסוק, שמע ישראל, אתם קרבים היום למלחמה על אויביכם, אל ירח לבבכם. הפסוק הזה מפליא. תשמע ישראל, אתה הולך למלחמה, אל ירח לבבכם. מה הנקודה שמע ישראל? דורשים חז"ל, אפילו אין בכם אלא קריאת שמע בלבד, כדאי אתם שיושיע אתכם. הקוראים קריאת שמע, בזכות זה נבשע. רק קריאת שמע. השתבח שמו לעד. לכן כתוב, שמע ישראל, שאתם קרבים היום למלחמה על אויביכם, אל ירח לבבכם. ולכן, מוריי ורבותיי, ראוי מאוד, בפרט בימים אלה, לקרוא קריאת שמע ולכוון. מה אנחנו צריכים לכוון בקריאת שמע? חז"ל לימדו אותנו 3 דברים. קודם כל, לקיים מצוות עשה מן התורה, לקרוא קריאת שמע. בית מצוות ייחוד השם, השם אחד ושמו אחד. דבר שלישי, קבלת עול מלכות שמיים. זה עוד לפני שקוראים קריאת שמע. ואחר כך אנו קוראים שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. פירושו, עם ישראל תשמע, השם היה הווה ויהיה, אדון הכל, הוא אלוקינו, תקיף, בעל היכולת, בעל הכוחות כולם. השם היה הווה ויהיה, אדון הכל, אחד, אחד יחיד ומיוחד, אין עוד מלבדו, בשמיים ובארבע כנפות הארץ ובארבע רוחות השמיים. זה הכוונות שנכוון בקריאת שמע, וככה ינגפו כל אויבינו וננצח אותם בעזרת השם וישועתו. יוסיף עוד דבר, רמב"ם הלכות מלכים, כל הנלחם בכל ליבו ולא פחד, ותהיה כוונתו לקדש את השם בלבד, מובטח לו שלא יימצא נזק ולא תגיעו רעה, ויבנה לו בית נכון בישראל, ויזכה לו ולבניו עד עולם, ויזכה לחיי העולם הבא, אמן. מי שברך אבותינו הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, ברך את כל חיילי צבא ההגנה לישראל ואת כל בית ישראל בכל מקום שהם. קדוש ברוך הוא ישמרם ויצילם מכל צרה ומצוקה, מכל נגע ומחלה, שלח ברכה רווחה והצלחה בכל מעשה ידיהם, ידבר שונאינו תחתיהם, ויעטרם בכתר ישועה ועטר ניצחון, ויקוים בהם הכתוב, כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם, להילחם לכם אויביכם, להושיע אתכם, וכן יהי רצון ונאמר אמן.